אדמון ארגוב, ארדון ארוך, ברטונוב, חפר, שלונסקי, לישנסקי, קלצ'קין, רם לוי, ראובן וליטבינובסקי, רודנסקי, גוטמן ושרון, חביבי, מקרם, חורי, גלבוע, ברגנר, ישורון, אגנון וחיים גורי, הזז, למדן, סדן, מרום ושניאור, מרים זוהר, ברטיני, סתר, אבידום, דמרי, גורי, זוהר, ופיכמן, פינקל, אבידר, ידין, פורט וצמח, וקניג וגורית, קדמן, עמית, אמיר, שמית, ורכטר, ינקו, קרוון, שמעון, יוצבי, גרינברג, ואורלנד, יסקי, יוסף, טל, זאב, ולאה, גולדבר, ורוטשילד, ולוי, תנאי, וקיוטניס, קובנר, עמיחי, ומרגלית, ושטקליס, וגם יודלת, בקוביץ', וסוצקובר, ואלתרמן, וגם יוכבת, בת מיליאם, ויש גם גרטוט קראוס, ענתיכו, וגם רבינה, סמילנסקי, וקישנבאום, וילנסקי, אבן שושן, אביגדור, המאירי, בורלה, ברנשטיין, כהן. ערב טוב וחג שמח. 75 שמות של זוכי פרס ישראל בתחומי התרבות והאומנות בכל הזמנים. 75 שמות בדקה ולכולם אנו מצדיעים הערב. סיור וגם מוזיקה, פיתור וגם קלאסיקה, כולנו מצדיעים לחתני פרס ישראל. כאן הצליחה להזכיר בשתי דקות כמעט את כל חתני פרס ישראל לדורותיהם בתחומי המוזיקה, האומנות, הספרות. אנחנו לא נקדיש קטע לכל אחד מהם, אבל אנחנו מצדיעים לכולם. הסופר שי עגנון, חתן פרס ישראל, הוא גם הסופר הישראלי היחיד שזכה עד כה בפרס נובל. סיפור קטן שלו פותח את התוכנית שלי, הכל סיפורים, ועגנון כמובן כתב בלשונו המיוחדת, העגנונית, שטעמה לא פג גם בעברית שלי. לשולמית היפה בבנות חפצי לעשות שיר, והאלך לחרוזים ואומר להם, השאילו לי שניים שלושה חרוזים לשירה שחפצי לעשות לשולמית היפה בבנות. ויאמרו לי החרוזים, לך קודם אל המילים, והבאת לנו מילים, אנחנו ניתן לך חרוזים, וכך תעשה שיר לשולמית היפה בבנות, יום הולדתה. ואלך אל המילים ואספר להם, לשולמית היפה בבנות חפצי לעשות שיר. ויאמרו לי החרוזים, לך קודם אל המילים. ויאמרו לי המילים, טובה העצה שנתנו לך החרוזים. כי ראש לכל דבר, המילה, ללא מילה אין מאומה. אך גש קודם עד הראש, אולי ייתן לך רעיון. והבאת לנו רעיון, אנחנו ניתן לך מילים, לקחת חרוזים, וכך תעשה שיר לשולמית היפה בבנות ליום הולדתה. ואלך אל הראש, ואספר לו את כל הדברים האלה, ולא אבא הראש ללכת עמי, כי אמר, לא נאה לאיש לעשות שירים. אך אנוכי לא הרפאתי, עד שלבסוף הסכים הראש ללכת עמי אל אחד הרעיונות. ואני אכנס אל הרעיון, והנה הוא יושב בחברת זקנים וחכמים, ואספר לרעיון. לשולמית היפה בבנות חפצי לעשות שיר, ואלך אל החרוזים ולמילים, והם שלחו אותי אל הראש כדי שיהיה לי לפה לפניך. ואתה רעיוני, בוא עמדי.
ויאמר לי הרעיון, האנוכי אעזוב את מקומי בין הזקנים והחכמים, ואלך לנוע על החרוזים ועל המילים, ולא אבא הרעיון ללכת עמי, ואצא מעם הרעיון ואהיה עצוב מאוד, ויפגוש אותי ליבי, וישאל אותי, למה אתה כה עצוב? ואספר לו, לשולמית היפה בבנות חפצי לעשות שיר, ואלך אל החרוזים, והם שלחו אותי למילים, והמילים שלחו אותי אל הרעיון, והרעיון שלח אותי ריקם. ויאמר לי ליבי, אני אהיה איתך. ועודנו מדבר, ונגע על פי. ואז שרתי, כפי שלא שרתי מעולם, עם רעיון, מילים וחרוזים, כי ליבי היה איתי. אם לבמה נכנס לו פתע, שחקן בדרן אבל ממש, המפלצות עושות לו קטע ולוחשות כמו נחש. אומרים שהוא נחמד, נחמד הוא, בעצם סתם כך, אולי די נחמד, נחמד הוא, לא אין בו כלום, לא כלום, אבל... בכל זאת יש בו משהו, כן יש בו איזה משהו, או טוב שהוא או רע שהוא, אך זה בכל זאת משהו, לא אין בו כל ממשהו, בכל זאת יש בו משהו, בכל זאת יש בו משהו, כן משהו, משהו, משהו בו יש. ובכן אציגה את עצמי אדון צלחת, סליחה צלחת, איך צלחת ואדון, בשם הגברת אקווה שהיא סולחת, קוראים לי מימה איזה מים מי לימון, סלחי לי מי, ליבי הנה, אני לוקחת אותו צלחת, את על ידי כעת מונחת, אני מונחת על הצלחת, אפשר לחיות שנים באופן אידיוטי, ללא שיחה אינטליגנטית שכזאתי. לימון, לימון, מה יש צלחת? אולי נלך לרקוד עכשיו מעט ביחד. מרתנינה סניטר ותיק הייתה היא, מר זברה בנמל היה פקח, את פלחתם היו גומרים הם בין ארבעים, ויוצאים מן הנמל ואחר כך, בשתנאי היו הם מתיישבים בשניים, ומלגנים ומזמרים בקצב רך. טרה-טרה, טרה-טינה, מר זברה, מרתנינה, טרה-טינה, טינה-טרה, קונצרטינה וגיטרה. גם בשרביט אוקטסו יתר, אתה זיבי והדרי, אתה בלי כל תוספת יתר, מושלי מלכי וסנדלרי, לכל דברייך אשת חיל, הכל רוקד בי עד היסוד, ותיק ברכיים ורגליים, ונעליים וסוליות, שלמי, אתה אשכול הגופר, לכן לי תקופץ כעופר, שלמי, שלמי, דומה לצבי, גם זה מתאים למצבי, מהר שלמי, מהר חבקני, הנה לי יפתי, הנה לי, תודי לגול מרבבה, היא סוף כל סוף התאהבה. מחמלי, מחמלי, ריידי, תמדי, וכן הלאה, וכן הלאה, ועושים על זה נוחה. מחמלי, מחמדי, ריידי. הרי לך מרוב משחק וחילופין, למלך אין מידי לשתות בכילופין, בית הנשים אולי לרוץ חיים של כלב, אבל אלף נשים שם, יקן איראן, אלף, הלא אפשר באלה הנשים להטיל אימה, לא רק על מלך, גם על ממשלה שלמה.
בהיכלם יושב שלמה, ואי לילדי, ואי ליומי, כל איש יודע מה שלמה, אך אין יודע מה שלומי, ואי לילדי, ואי ליומי, אם אין אני לי מי. אם הבקוק שלומי לא הורע, אך שלום שלמה טוב ביותר, היא על טיפת כזאת מהרה, גם הוא איננו מבטר. ואי לילדי, ואי ליומי, אם אין אני לי מי. המחרוזת הזאת כמובן הוקדשה לשלושת מחבריה, נתן אלתרמן, מילים, סשה ארגוב ומשה וילינסקי, לחנים. תודה. ביום העצמאות ה-40 ממדינת ישראל, לראשונה בתולדות המדינה, הוענק פרס ישראל לזמרת. מה יפה יותר ונכון יותר מאשר לשושנה דמארי. לי היה את הכבוד לקחת חלק באותו אירוע ממש, ולשיר שיר שנכתב במיוחד לכבודה ובשבילה. למלכת הזמר העברי, לשושנה דמארי, מוקדש השיר הבא באהבה גדולה, עגילי דמאר. ממטבחה הלבן, אותו קומקום קורא לה, בספרייה שבסלון יש אלתרמן ופה, ועל הקן המוגבר ציור הרים בסלע, ודמות הימניה בוסעת לה החל. בארנה הכבד סמלות כתיפה ומשי, ותיבת התכשיטים עולה גילי דמה. בחלונה הקטן ציפור השיר היא הורשת את כל הניגונים אשר אבי השם. הזמרת מתימן, שושנת האדמה, מגישה קלניות לשיר הלב. ולך האיש השם על כל עגילי דמה, מזכרת את בארץ ישראל. מול הבימות הגבוהות אותו קהל קורא לה, ומגרונה אומרים שירה אדמון וזעירה, ועל הקן המוגבר תופים רבים לפלא, בכל מילות השיר אשר איתה נברא. הזמרת מתימן, שושנת האדמה, מגישה קלניות לשיר הלב. ולך האיש השם על כל עגילי דמה, עם מזכרת את בארץ ישראל. Thank you.
לכם. תודה רבה. תודה רבה. שושנה, את הקלה היחידה הערב ששרה שירים של כל כך הרבה חתנים. שושנה דמארי. זה נכון שאני שרה את שיריהם של רוב חתני ישראל. ונתחיל בנתן אלתרמן, שכתב קלניות, קלניות, יחד עם משה וילנסקי כמובן, ונעמי שמר, אור, עולה בבוקר על אגם רחוק זוכרת, כן, אני זוכרת, ולא אחד ולא אשכור. הערב ברצוני להקדיש שיר לחתנים הכי חשובים, הכי ידועים, למלחין משה וילנסקי, כמובן. ולינוקה יעקב אורלנד, המשורר האהוב. הדרך כה רחוק רחוק ומסתרע, מנחל עין חרוד הרחק עד הירע. הנה הלילה כבר ירד על הקיבוץ, רק אור הכוכבים מאיר רומז בחוץ. שחור הלילה כבר ירד על הכנרת, קחו נינה איתכם אני אומרת, קחו נינה איתכם אתם הבחורים, שאו נינה איתכם מעבר והם אומרים אליי, עלי כי את יפה כה, כי בשבילך ניסע לסדום וגם לעכו, כי בשבילך ניסע כולם, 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 גם למקום שעוד איננו בעולם. הטנדר נוסע, הטנדר פורץ, לגדות ים המלח עד עין המפרץ, הלילה, לילה אפל, הטנדר מלאי ללמדל, הטנדר פתח פיך בשיר, תירי נירי, תירי נירי, ליבנו רחב וצעיר, תירי נירי, תירי נירי, עם אש מלפנינו, עם אש מאחור, הטנדר עלה תעצור. אחד הבטיח חתונה ואין כמוה, אחד הבטיח לי ארמון על הגלבוע, אחד אמר לי אהבתיך מאוד רחל, ליבי אלייך כמו טנדר מתגלגל. אחד שחרחר אמר אליי, לי יש רק פיתה, אבל אוהב אותך מעזה עד חניתה, ורק בחור אחד שתק מבין כולם, ואת פניו עוד לא ראיתי מעולם. והוא עמד לו שם, נושא חיצים בקשת, והן אותו בלבד, הייתי מבקשת. והוא שתק אליי כצל בין ההרים, והוא היה יפה מכל הבחורים. הטנדר נוסע, הטנדר בורח, כדות ים המלח, אין אף מפרץ, הלילה, לילה אפל, הטנדר מלאי נמדל, הטנדר תחביך
ככה בשיר תירי רי רי תירי רי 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 ליבנו רחב וצעיר תירי רי רי תירי רי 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 היי עם אש מלפנינו עם אש מאחור הטנדר על אברהם שלונסקי זכה בפרס ישראל בשנת 1967. מי הוא? מה הוא? מיקי מאו, מתוך עלילות מיקי מאו. איזה פר איננו פר, אף כי יש בו כפל פר. הפרפר. ופרה כזאת, עננו? פרת משה רבנו. טוב. אם כך אמור לי פוטי, מר פטפוטי לילי פוטי. איך תבדיל כאן רז לירז בין אבזת לאבז? התשובה היא מפורסמת. ניגשים אל זה הצמד, צמד חמד אבזים, ובלי הרף מרגיזים, ורואים אם היא נרגזת, אז סימן שהיא אבזת. אם רואים שהוא נרגז, אז סימן שהוא ברווז! אבז. ועכשיו אמור ליפוט, מהו פשר אחריות? אחריות היא... איך לומר, אחריות זה מין דבר שאשר... אולי יוכל להסביר זאת במשל. אם במכנסיו של פוט כל הכפתורים כפות, אז ירגיש גם גולם איש שהעסק עסק ביש. אך, הנה כפתור אחד על פי נס נשאר לבד. אז עליו האחריות בעד מכנסיו של פוט. עוד, עוד, עוד. זה יפה מאוד. מן היופי, בלי שום דופי, הביא לנו עוד. עוד? בבקשה. לוין קיפניס וימימה אבידר צ'רנוביץ', שכתבו אף הם לילדים, זכו בפרס ישראל. ימימה אבידר, בבקשה. השיר שאהבתי ביותר של מרים ילן שטקליס הוא השיר דני גיבור. תודה רבה לך. Thank you.
לא רק אנשים זוכים בפרס ישראל, גם מוסדות. תיאטרון הבימה למשל, ותזמורת הפילרמונית, וצהל, והנחל, וישיבות ההסדר. ומי יודע, אולי בשנים הבאות יעניקו את הפרס גם למס הכנסה, ומעם, ושבס, ומה עם ההוצאה לפועל? ולמה לקפח את הבורסה? הבנקים קיבלו את שלהם. הטלוויזיה הערבית כבר זכתה, ובערוץ הראשון כבר מסתובבים כמה חתנים מאושרים. הבימאי רם לוי ומוטי קירשנבאום. ניקוי ראש, זוכרים? והערב, מחה זבל. אני אדם מאוד רגיל שאינו דורש דבר ומציבור לא מתרגל וככה נוח לי מכלום אני חושב אדם קשה אני אומרים שלא נחמד אשר אומר מה שחושב בלי לעשות חשבון לאף הכל הוא הבל הבלים אבל אם אומר דברי אמת, מיד יתחיל סביבי קונצרט. כל אחד פה מסביב בגינוי יפתח את פיו כמו טוקי, ואיוולת שידמר בבוקי שרוקי. כן, אם אחזה את העתיד, במקום צודק ולהגיד, כל אותם שבגללם התקיימו דברי כולם, במקום לקרוא הוא הנביא ישעיהו, צומחים משוגעו. אני אישית כולי תמה, ממי כל אלה חוששים? אנשי צבא, שלטון, ראונה, הם רועדים מבין 90. כשאני את פי פוצה, השצף קצף כבר יוצא. כל טיפש או כל אידיוט נעשה לפטריות. אבל למה תשארו כל זאת להיזקן? כי אחי, אני אוהב, זה לעצבן! אני אדם מאוד עדין שאינו חושש להתמודד לפגוע אוויר קשות מחוץ מזה אני מומחה גם בשחיטת פרות קדושות אדם מאוד רגיל אם כי מלומד אשר לא שמת אותה היא נו השביעית לפני אתכם על אף אחד גם עליך אבל רק נתנו לי את הפרס מיד כולם צרכו חמאס ביר ניגר מן הפיות שהחלו בשטויות כל זהבי החותם ימין וגם אשמאל במחרות לסתור אותי איש לא הצליח מדינאים שלא צודקים מה הם הושיבו לי שהיהו רועשים וצועקים אז רק נתנו לי את הפרס האמת שלי נמאס מי צריך פרס ישראל אני תודה לאל בכמה דברי חוכמה מי עורר פה מיומה אם תרצו או לא תרצו בינתיים תקפצו והעיקר שלחתי כן לעולם את פרס ישראל הביתה לא אקח כבוגר ישיבת בני עקיבא, אני מצדיע הערב לישיבות ההסדר חתני פרס ישראל ולקלת פרס ישראל נעמי שמר. שיר קטן חבלי משיח
הנה זה בא. משיח, הנה זה בא. חבלי משיח, הנה זה בא היום. הנה זה בא היום. לפעמים אני סופר מכה ועוד מכה. וכשמר לי, וכשרה לי, אז אני דווקא שר לי כך, שר לי כך. חבלי משיח, הנה זה בא. חבלי משיח, הנה זה בא. חבלי משיח, הנה זה בא היום. הנה זה בא היום. אל הבית אצל הברושים מישהו יגיש לי מים וככלות כוחי עוד אשיר עוד אשיר חבלי משיח הנה זה בא חבלי משיח הנה זה בא חבלי משיח, הנה זה בא היום, הנה זה בא היום. חבלי משיח, הנה זה בא, חבלי משיח, הנה זה בא. חבלי משיח, הנה זה בא היום, הנה זה בא שלום. אני לא קיבלתי פרס ישראל. אני פה לכבודה של החברה להגנת הטבע, שהיא קיבלה את פרס ישראל, והיום מלאו לה 40 שנה להיווסדה. שיר להם שיר. משיכה פנימית יושב לו באמבטיה מצייר על הקירות דחף לו ידוע ממש מנהג קבוע אוה רינה הזמינה אותי לחדרה חשבתי לעצמי זה בטח רציני אבי האיש ידוע ומקובל בחברה אולי יש פה סיכוי לקבל איזה מינוי חבל חבל איזה מין מזל יושב על הספסל ליד הסופרסל מה לעשות? רוצה להיות חבר של קבע בחברה להגנת הטבע לשמור על החיות שלאט נעלמות מן העולם רוצה להיות חבר של קבע בחברה להגנת הטבע לשתול כמה עצים לשתול כמה פרחים כמו כולם לדני יש סימפתיה לנשים מבוגרות משיכה מינית ולמשיכה פנימית יושב לו באמבטיה מצייר על הקירות דחף לו ידוע ממש מנהג קבוע רינה הזמינה אותי לחדרה חשבתי לעצמי זה בטח רציני אבי האיש ידוע ומקובל בחברה אולי יש פה סיכוי לקבל איזה מנוי חבל, חבל, איזה מין מזל יושב על הספסל ליד הסופרסל רוצה להיות חבר של קבע בחברה להגנת הטבע לשמור על החיות שלנו לעמוד מן העולם רוצה להיות חבר של קבע בחברה
חברה להגנת הטבע, לשמור על חיות שנעתן למות עם העולם. רוצה להיות חבר של קבע בחברה להגנת הטבע, לשמור על העצים, לשתות כמה פרחים כמו כולם. להזמין לבמה את האיש ששם אותנו על המפה, טל ברודי. הייתי צעיר מקבי פרס ישראל, ולמרות שקיבלתי את הפרס על הישגי בספורט, הפרס נתן לי את הדחיפה להמשיך לעסוק בספורט וגם בחינוך, דבר אותו אני ממשיך לעשות עד היום. אני גאה להציג את מכון וינגייט, שזכה בפרס ישראל, גם אותו, בפעילותו, גם בספורט וחינוך. לויטנאי. כן. אני חייבת להודות שבאתיופיה לא הכרתי אותך. גם אני לא, אני נולדתי בארץ, אבל אבי היה אומר אסמרה. כשאנחנו נולדנו, משפחתי הייתה משרף בתימן, אבל לא היה מספר על אסמרה. ואחר כך נודע לי שזה באתיופיה. זהו. נכון. ואת מה שעשית לשימור התרבות של יהודי תימן, כן. הייתי רוצה לעשות למען יהודי אתיופיה. שתהי בריאה. תודה. והערב, לכבודך, כלת פרס ישראל, הייתי רוצה לשיר שיר שאת הלחנת, והמילים שייכות לכולנו, כן. מתוך שיר השירים. שיר. תודה רבה לך. Thank you.
למילים של חיים חפר, אני אוסר עם מנגינות. אני עושה לי מנגינות ממיתרים, ממיתרים אשר שרים בבוא הרוח מהערים אל תוך חצרות בתים תנוע. אני עושה לי מנגינות ממיתרים. אני עושה לי מנגינות מחלומות, מחלומות ונשמות אשר כמו יונים אומות תסות בין צחוק מיגונות. אני עושה לי מנגינות שירי גש בין חלומות לחלומות אתן שרות אתן בונות בונות את המקדש בונות את המקדש. אני עושה לי מנגינות מן התפילות התפילות האצילות אשר בשערים עולות נושאות תודה נושאות חינות. אני עושה לי מנגינות מן התפילות. אני עושה לי מנגינות מצעדים צעדים מהדהדים שאת הדרך מרעידים בעקבים ובעונות. אני עושה לי מנגינות מצעדים ופוף ומנגינות בשיר על שיר יגש בין סולמות לחלומות שרות אתן בונות בונות את המקדש בונות את המקדש אוף אוף ומנגינות ושיר על שיר יגש בין סולמות וחלומות אתן שרות אתן בונות בונות את המקדש גם התיאטרון הישראלי ושחקניו זכו בפרסי ישראל. למשל, תיאטרון הבימה שאנחנו משחקים בו עכשיו. והשחקנים הם חנה רובינה, אהרון מסקין, יהושע ברטונוב, דבורה ברטונוב, חנה מרון, אורנה פורט, יוסף ידין, יוסף מילו, רפאל קלצ'קין, מאיר מרגלית, יהושע פינקל, מקרם חורי, מרים זוהר, מרים ברנשטיין כהן, והאימא שלנו. אימא שלנו על הבמה. And the winner is ליה קנינג, בבקשה! תודה רבה לכם, באמת, למה זכיתי. את רואה היום, אמא, אני גם כן, יש ילדים, בלי מאמץ גדול. ליה, אחותי, רציתי לדעת... אופה. כן, מה? אנחנו מדברים היום על... פרס שבו את זכית. נכון. ואני רוצה לדעת מה זה הפרס הזה, איך הוא נראה, איך זוכים בו. תראו איזה חבורה מכובדת. איך זוכים בו. קודם כל צריך לעבוד קשה על זה. צריך לזכות באהבה הזו של הקהל הזה, שזה מאוד חשוב. הם מוכרחים תמיד להיות שותפים לנו. ו...
להתייחס למקצוע הזה בהמון רצינות, לאהוב אותו, לאהוב את הקהל, לאהוב את המקצוע הזה, ואז זוכים בו. זהו. יש עוד שאלות? כן, ליה. כן. האם גם את היית ילדת תיאטרון? לא, לא הייתי כל כך כישרונית כמו שאתם, לא, בשום פנים ואופן לא. לא הייתי. אמנם נולדתי בבית של שחקנים, אבל לא. לא נתנו לי לשחק כשהייתי קטנה. ליה, חלוטה. כן. מה את מציעה למי שרוצה להיות שחקן בתיאטרון כמוך? או בדרגה יותר נמוכה, לא... או כבר מתחנן לדרגה יותר נמוכה. לא, דרגה יותר נמוכה לא טוב. אני מציעה לכם קודם כל לגמור את בית ספר. ללמוד טוב. אחר כך... לבדוק אם אתם באמת כישרונים להיות שחקנים. כי לא חייבים להיות שחקן או זמר. אפשר להיות גם מהנדס טוב, גם רופא טוב. ואפשר לזכות גם בפרס ישראל, לא בתור שחקן. אלא בתור דבר. כמוך. על כל פנים, איך שלא יהיה, אני מאחלת לכם שתזכו בפרסי ישראל. תודה. לכם ביחד. ואני מקווה שתזכרו שפעם שיחקתי עם ליה קניק, הייתה שחקנית בבימה, ושאתם תכירו אותי עד שאתם תקבלו את הפרס הזה. נכון? אז אני מודה לכם. מה אתם אומרים על המראיינים שלי? אה? לא סתם, תודה רבה. תודה שמש במרום זורחת, אמא את יוסיף נשולחת, לך אביג בבוק חלב, לך ישן ואל תשכח, יוסי, ילד שלי מוצלח. יוסי בשדרה פוסע, ופתאום אורות עיניו, רצו רצו לפניו, גור כלבים מסכן צולע, הוא חובק בשתי ידיים. אמא מחכה בבית, איפה יוסי? אין חלב. אך הנה הילד בא עם, מה זה? חומץ של כלבלב. מתנה הבאתי לך, אוי לי, ילד שלי מוצלח. שמש במרום זורחת, אמא את יוסיף נשולחת, לך בן עלי כיכר, לחם חם ואל תשכח, יוסי, ילד שלי מוצלח. הסדרה לא מצייצת, פתח שוב קופצות עיניו, רועשות נוגנות אוזניו, מפוחית קטנה נוצצת, הוא אוסף את שפתותיו. אמא מחכה בבית, איפה יוסי? לחם אין. אך הנה הילד בא עם, מה זה? יוסי מנגן, מפוחית הבאתי לך, אוי לי, ילד שלי מוצלח. שמש במרום זורחת, אמא את יוסיף נשולחת, לפחות הרבה זיתים, לך מהר ואל תשכח, יוסי, ילד שלי מוצלח. הסדרה רוחשת יוסי, הנה שוב רוקדות עיניו, קורך פזו לפניו, פרח אדמוני או יופי, מבלבל לו את העין. אמא מחכה בבית, איפה יוסי? איזה איתי? אך הנה הילד בעין, מה זה? לך הכל אתן, קחי הפרח הוא שלך, אוי לי, ילד שלי מוצלח.
רק הבית אין חלב, לחם אין ולו כזית, אך מלא מלא הבית, זמר מפוחית בפרח, ונביחות כלב לב. אנחנו מודים לך על השיר הנפלא הזה שכתבת ועל מאות השירים שכתבת ועוד תכתוב לנו, ובינתיים מכל הלב לכולנו החלמה מהירה. תודה. נמצאים כאן איתנו הערב אנשי מופת שזכו בפרסי ישראל, כל אחד על הישגים בתחום שבו הוא עוסק ועל מפעל חייו. אבל איך כל זה התחיל? מאין זה בא? איך הגענו לאן שהגענו? על תולדותיו של הגניוס הישראלי יספרו לנו כאן ועכשיו אסנת וישינסקי, מיקי קם, מומי לוי וטוביה צפיר. לפני אולי מיליון שנים, כלומר לפני המון, חי פה אדם מאנדרטל, חי פה אדם קדמון. היינו אז בין העצים, דומים מאוד לקוף, קינים בראש, פה שערות, קופצים דופים בלי סוף. או, וידו, על חושיהם דיברו, הם רק סימנו, הם גם שרקו, את שפחות הם חיכו, שיחות טפחו, כמה חו נאנדרטלים. היו אוכלים הם גרעינים, הלכו כבד כבד, העץ ברוב הזמן בא, ירמו להתגרד. וכשגילו הם את האש, שבו ההרגלים, והם למדו לצלות בשר ועל הגחלים. או, ביטו, עד הקושי הם דיברו, הם רק סימנו, הם גם שרפו, וצ'פחות הם חילקו, שיחות תפחו, כמחו נאנדרטלים. Prikichipa, prikichipa, prikichiki, prikichiki, prikichi. Na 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 na. Ve'az lifnei alfei shanim, chal pit'om mifne. Ha'neandertal ha'israeli, ra'u hu mishtane. Kufsat ha'moach hitkatsa, hapachnu liskufim. Homo sapiens, menosh, kvar lo yoter kofim. Alef be. נייר ועת, תנ"ך משנה אינטליגנט ובין תרבות. הרמב"ם, במב"ם, הללויה, ואיינשטיין גם. כלומר שפינוזה, לא עוד שימפנזה. מיליון שנים לקח לנו כדי להזדקף, אך פה תוך 40 שנה התחלנו שוב להתכופף. קצת המוח התקפצה והמבט בורא, שוב מגרדים את הביצים ארבעה לחזה. חוזרים לשורשים ובעיקר לגרעינים, מכים ביד, אני ושוב פולים קינים. מאוד פשוטות, לך תזדיין וקפוץ עם כל מילים, ושוב בין העצים צולים בשר על גחלים. או ביטו התחפפו, הסדיים שבו, יאללה נחסלק, ויאללה נו, יאללה כבר אתה נלך יאמניה. מה זה, איך אתה מדבר אליו? גם את באת עליי, יא גמדה, סתום יא נורקסי. למה אמרת עליי טקסי? אני טקסי, אני אתה אופילו מהרשתית, איך אתה רשתית בכלל? משלושה או ארבעה בחדר, תמיד אחד עומד דון. הפעם הוא יושב כאן איתנו ליד השולחן, חתן פרס ישראל, המשורר יהודה עמיחי. יהודה עמיחי חוגג השנה, יהודה, כן, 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 כן.
יהודה עמיחי חוגג השנה יום הולדת 70. אנחנו מאחלים לו עד 120. חייב להיות לפחות עד 120. יש לך משהו להגיב על זה, יהודה? כן, טוב, אני שמח שאני עדיין נלמד בבתי ספר תיכוניים כספרות צעירה, ואני מקווה שזה יימשך, כן. אני לפני שנים, היה לי האתגר והעונג הלא קל להלחין אחד משיריך שאינם נכתבים להלחנה, וברשותך אני אעלה לבמה ואשיר אותו. האיש תחת תאנתו דלפן לאיש תחת גפנו הלילה הם בהחלט עלולים לבוא שריין את העלים סגור את דבת האילן כלל המתים הביתה כבש הלבן אמר לזאב בני אדם פועים וליבי כואב הם יגיעו שם לידי קרבות כידון בפגישה הבאה בינינו העניין ידון כל הגויים המאוד ינהרו לירושלים לראות אם יצאה תורה ובינתיים היות ועכשיו אביב יפרחו פרחים מסביב וחיטטו ברב למסברה מסברה לחרב וחוסר חנילה ושוב בלי הרב וחיטטו חרב למסמרה מסמרה לחרב וחוסר חנילה ושוב בלי הרב וחיטטו חרב למסמרה מסמרה לחרב וחוסר חנילה ושוב בלי הרב וחיטטו חרב למסמרה הרבה ברזל הרים בעולם יכלה ואולי מכיתותים והשחזות הרבה ברזל הרים בעולם נסענו עד למרחקי שנים, עברנו רוב דורות באור וצל. מצאנו מכרים שם נושנים, מצאנו שם את ארץ ישראל. שם העבר קורא לעתיד, לשקוע בייאוש אל נתאיזו, פסימיות מותרת ליחיד. אבל אין עם, אין עם בלי אופטימיזם. בלי אופטימיזם אין חורשים בסלע, למצוא בו מים ולשבור שרב. בלי אופטימיזם אין זוכים לפלא. בלי אופטימיזם אין יוצאים לקרב. וסבא ישראל, על אף הכל, מהו אחי? הוא אופטימיסט גדול. אחרי פרס, אחרי בבל, אחי, האופטימיסט הזה עודנו חי. יש באומה פסימיסטים, פיקפוקיסטים, פלפוליסטים, פניקיסטים, קריטיקיסטים, פטליסטים, ויכוחיסטים, אדרביסטים, עקשניסטים.
אבל העם, העם כולו הוא אופטימיסטי. הוא אופטימיסט, נתן אלתרמן. היכל בעיר נדם ופתע ונשתתקו שוקי פרס ורק הישם הקלרינטה וכל כינור וקונטרבס מלחשים אל תתלבט ושקט שקט אמנם רדפנו הבלי אבל הנה הראש הרכנו אם כתר הוא נושא אותי אל שונתו בסוף ישנו ואי לידו ואי לידו ואי לידו לנו לכולנו נום תפוח נום העץ נום המלך נום העץ נום נהרות נו חצוצרות וטוב אולי בכל זאת לא סוף כל רוגז וחימות ותורה ומריבות וחירוק שם עברו חלפו כעוברי אורה שיעברו אני אשם גם שאלות לשאול אין צורך ואין תואר רוב נגינות ישו צלילי אך שיר הארץ שידענו ושנחווה אל הכלים רק ובסוף נשאר איתנו נשאר ושאר הניחו לי, הניחו לנו נו מדרך בהקץ נו תפויה, נו מרץ נו מורוח ומפרץ הרגעו תולדות פרץ שיחבו לפעמים החגיגה נגמרת, כיבוי אורות, החצוצרה אומרת שלום לכינורות. אשמורת תיכונה נושקת לשלישית, לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית. לקום מחר בבוקר. מחר, כשהצבא יפשוט מדיו, ליבנו יעבור לדום. מחר כל איש יבנה בשתי ידיו את מה שהוא חלם היום. הכל פתוח, עוד לא מאוחר, מצב הרוח ישתפר מחר, זה ייתכן. זה אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. לך, נעמי שמר, תודה על כל אלה, על הדבש ועל העוקץ, על המתוק ועל המר. הללויה יום יום ואיזה פלא, הללויה על החג שלא נגמר. ולפעמים, רק לפעמים, החגיגה נגמרת. כיבוי אורות, החצוצרה אומרת שלום לכינורות, אשמורת תיכונה נושקת לשלישית, לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית. לקום מחר בבוקר עם שיר חדש בלב, לשיר אותו בכוח, לשיר אותו בכאב, לשמוע חלילים
את עולמך בבוקר תמיד לברוא האדמה העשר וכל המאורות ואז מן העבר בצלם אנשים לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית לקום מחר בבוקר עם שיר חדש בלב לשיר אותו מחר לשיר אותו בכלל לשמוע את חלילים ברוח החופשי ולהתחיל מבראשית לקום מחר בבוקר עם שיר חדש בלב לשיר החגיגה נגמרת ובחצות הביתה את הדרך קשה לך למצוא מתוך החשיכה אנחנו מבקשים לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית לקום מחר בבוקר עם שיר